ערוץ 20, טלוויזיה חדשה בישראל. טוב, שאלה שמצרידה בוודאי רבים מאיתנו בחברה הישראלית, מה קורה במשטרת ישראל? זה נכון, כבר הרבה חודשים אנחנו מדברים שם על בעיה בצמרת, בעיקר אצל המפכ"ל, כנראה רב ניצב יוחנן דנינו, אנחנו לא יודעים לשים את האצבע על הבעיה, רק שבימים האחרונים, בשבועות האחרונים פרשו כמה ניצבים כבר? ארבעה. שלושה, ארבעה? ולא מאשימים את ביבי. רגע, תקשיב, עטילה, לא מאשימים את ביבי. עזוב את ביבי עכשיו. עכשיו לא ביבי. זה לא ביבי. זה לא ביבי, זה הכיבוש. מפקד מחוז ירושלים, ניצב יוסי פריאנטה, פרש היום, הוא הרביעי במספר, ניצב במשטרת ישראל. מה זה אז מה? פרש. סגן ניצב בועז גוטמן, שלום, ערב טוב. ערב טוב. למה פרש? רגע, מיד נשמע. טוב, אני אומר לכם, יש משהו. משהו מסריח, משהו שנסתר מן העין. איזה שלט. אני לא יודע לשים את האצבע. תגיד, למה לא הלכו אחרי $150,000 שנתנו לעורך דין רונל פישר? נו. וחיפשו מי השוטרים שמאחרים? מי נתן את ההוראה? לא בבית. יכול להיות שחיפשו. לא יודע, לא עצרו שם. לא יודע, אתה לא יודע. אלה השאלות שישאלו, לא למה הוא פרש. ברדוגו, ניצבים פורשים במשטרה בדרך למעלה. מה פתאום? באיזה הקשר? אתה זוכר דבר כזה? אני הייתי מעורב בהטסה דרך החלון, שלא כדרך הטבע של שלושה מפכ"לים, מתוך חמישה שאפו. דרך החלון גם שאול מופז נכנס לפוליטיקה. כן. הרצל שפיר, כי הייתי אחד הקצינים בתיק הפרסק. רפי פלד, כי 10 חודשים לפני שהתפוצצה הפרשה, באתי בבוקר לפרוסדור ביחידה הארצית לחקירות הונאה, ואמרתי, רבותיי, לפתוח את הברזים, האינסטלציה הסתומה הולכת להיפתח, רפי פלד בדרך לבצע טיסה החוצה, מה שהתקיים. ואתה מילית את המים בג'קוזי? לא, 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 אני פשוט, פשוט הודעתי, ביחידה הארצית, ביחידה הארצית לחקירות הונאה, שם המרכז של כל מה שיקרה בעתיד בתחום של שחיתות או בלגנים במדינת ישראל. אני לא ממציא את הגלגל, אתם יודעים את זה. משטרת ישראל היום היא גוף רחום בעיניך. וגם לגבי טרנר, כן. יעקב טרנר שהוא טייס, הוא ביצע עוד טיסה החוצה דרך משטרת ישראל אצל שחל, כאשר 3 ימים לפני כן, אמרתי כמה חבר'ה... תשמע, אני יודע, אני מכיר אותך... בבקשה? ישר למוזיאון תל אביב. סגן ניצב גוטמן, אני מכיר אותך 14 שנה. נכון. נפגשנו כשהייתי כתב משטרה. נכון. לפני הרבה שנים. ואני יודע שאתה עוקב אחרי מה שקורה במשטרת ישראל. ממשיך לעקוב. אני עוקב אחרי דנינו בארץ ומחוץ לארץ. מה לכל הרוחות קורה במשטרה, שאמור להגן עליי ועליך ועל כולנו? מה הולך שם? יש כאן איזושהי בעיה במבנה הארגוני, בקודקוד שעומד בראשו, שהוא קודם כל נקרא לו יוחנן דנינו, יש אדם שנושא באחריות למפולת הזאת וצריך להצביע עליו, קוראים לו יוחנן דנינו. ואיך שהוא אף פעם לא נושא באחריות. בבקשה? כל מחדל שקורה במשטרה הוא מצליח לצאת מזה נקי. יש כאן בעיה, את האנשים שעפים לנו פתאום, שחם, שטיין, ארביב, מינה יוחנן דנינו, הוא מינה אנשים בצלמו ובדמותו. מה זה מינה? זה אנשים שגדלו במשטרה במשך 30 שנה, זה לא שהם פתאום צנחו. כן, אבל הוא בחר אותם בפינצטה, הוא אמר אלה הטובים ביותר, זה העידית של העידית. אולי הם באמת היו הכי טובים, והאחרים עוד יותר גרועים. בצלמו הם היו הכי טובים, לכן זה אומר משהו עליו. אני לא רוצה להיות קיצוני כל כך, אני רק אומר, האנשים האלה שעפים לנו בלי, כמו טילים, דרך החלון שלא כדרך הטבע, מי לדעתך מוינו, צריך להיות מפכ"ל? נבחנו, נבדקו, האינפורמציה לגביהם בחלקה הייתה ידועה לדנינו, כמו שהייתה ידועה לי, מה האינפורמציה שאתה מדבר עליה בלי שמות, כי אנחנו לא יודעים לתת, להרשות לעצמם להגיב, אוקיי. או לאותם אנשים שאתה... אז אני מבקש בלי שמות. בלי שמות. כדי לשמור כמובן על הגינות. אבל. אבל. פרטים, מידעים. מה אתה יודע לספר לנו? מה אתה יודע? בלי להגיד שמות. היות ו... אני הייתי בכל המערבונים במשטרת ישראל, גם בסרטים טורקים שמסרטים אחורה, בתקופה מסוימת, מפקד מחוז בירושלים שלא אומר את שמו, קיבל טובות הנאה, אף אחד במשטרת ישראל לא יודע מהדברים האלה, העובדות נמצאות אצלי עם מסמכים מתועדים, מעולם לא נחקרו, הם נתגלו הרבה זמן. מי שצריך לבדוק ידע ולא בדק? מי שידע
הרים את כל התיק מהיחידה הארצית לחקירות הונאה. הרים אותו מה? העלים אותו כאילו? העלים אותו! אשכרה חבר, רבותיי, אני לא מדבר שונאים. מה אתם אומרים על מה שאתם שומעים? אתה רוצה שהוא יגיש תלונה למשטרה? נודע, נודע, אתה מספר פה כרגע על דבר מאוד מאוד חמור. אתה אומר, נודע לי... אתה אומר, נודע לי על עבירה, אתה יודע שהחוק, אתה עורך דין גם, כן? נכון. החוק קובע שאם נודע לך על עבירה, אתה חייב לפנות למשטרה כדי שהיא תחקור. עכשיו, אם המשטרה לא חוקרת, יש עוד 14-20 ערוצים במדינת ישראל, שאם אחד לא ירצה, השני ירצה, בסוף אחד מהם ירצה, למה אתה לא מפרסם את זה? אתה רוצה שהוא יגמור כמו רפי רותם? לא יודע, הוא לא צריך לו את המוות. הוא כבר לא שם. הוא כבר גדול מהם. מר גוטמן חסק מ... אני לא ממצמץ, אני אחרי 3 מלחמות, אני לא יודע אם אתם יודעים, אפילו דנינו הורה לעצור אותי ב-5 לספטמבר, שמו לי אזיקים על הידיים ורגליים. השנה? השנה, 2012. על מה? סיפרו לכל הציבור שאני פרצתי מהלקוח שלי לאתר בית המשפט והרמתי עשרות אלפי תיקים. לקחו אותי לבית המשפט, לשופט שמי בקר, ושוחררתי במקום. איך הרמת בידיים? מחשב. זה הסיפור הזה. סיפורי המוזלות. זה לא מצחיק. אתה לא מגיש תלונה. אבל אתה רואה למה? תקשיב, תקשיב, תקשיב. יש מחש, יש זה, יש כלי תקשורת. מחש סוגרת אוטומטית 95% מהתקשיב, תקשיב. אני מדבר איתך על עובדות יבשות. שוחררתי במקום, התיק נסגר על ידי הפרקליטות, סיפורי המופלטה המורופפת שהעיף אדון יוחנן דנינו עם חטיבת דוברים, 90 קצינים, 12 מיליון שקל לשנה, הוא חשב שאם הוא תפס אחד לבן כמוני שנראה כמו יוסי שריד עם משקפיים, אשכנזי, בהיר, שהיה ראש יחידה, זה בומבה. אני מוחה על זה. סליחה, אני מדבר בעברית. לא, לא מגובה עיניים. הוא גם אמר יוסי שריד באותו משפט. יוחנן דנינו משתמש בסחירים. בסחירים. בקיצור, משטרת ישראל, סגן ניצב עורך הדין גוטמן, משטרת ישראל היום, כפי שהיא, אתה לא סומך עליה אפילו להגיש תלונה על פריצה לרכב, אני מניח? לא, לא מגיש תלונה. אתה מאשר את המשפט הזה? ודאי. והאם אתה מאשר את זה שהיום אין בדרג המקצועי הבכיר אדם שמתאים להמשיך לנהל מבפנים את משטרת ישראל? אני להיות לא... להיות רב ניצב הבא? זו תהיה סתם צרות עין וראות לב לומר אוקיי. דבר כזה. אני הייתי בהרמת כוסית של להב 433 שבוע שעבר. כן. וסנדו מזור... דיברנו אחרי זה, ניצב סנדו מזור, שהיה ראש אגף החקירות, כן. ושגריר ישראל ברומניה. ואני אומר לו, סנדו, תראה מה קורה. וסנדו אומר לי, אני לא זוכר דבר כזה מקום המדינה, 4 ניצבים, אוקיי. בבת אחת. מה זה אומר? האם צריך להביא מפכ"ל מבחוץ? יפה, תודה מאי. מאי לא שאלה. בטוח. לא בטוח, אבל אני אומר שכדי שהאזרחים ייתנו אמון במשטרה, אחרי סיפורי המופלט המעופפת, כן. ולוי די פנס כבר התאבד פעמיים והתהפך בקברו והנמלים הקיאו אותו. אחרי הסיפורים האלה, צריך להביא מישהו שמעורר אמון, למשל, שופט מחוזי, האדון יעקב קדמי ברח מהמשטרה, שהיה שופט עליון, היה ראש אגף החקירות. מה עם בר-לב? בר-לב יכול לחזור לתפקד, חברים? ברדוגו, בר-לב יכול לחזור? אני לא יודע מה התיק שלו, אני לא יודע להגיד לך את זה, אבל אני רוצה לשאול אותו, האם לתפקיד של מפכ"ל המשטרה לא צריך להיות גם מישהו בעל כושר ניהולי, לא בטוח ששופט, שיש לו ידע עצום. בסדר, לא שופט, עזוב, זה לא... תן לי שם שבוא נעשה עליו קמפיין שאתה חושב שהוא יכול להיות מפכ"ל המשטרה. יכול להיות גם אלוף בצהל, יכול להיות... שם, תן צהל. מה עם גדי שמני? אדם שיש לו את התוכנה, את התוכנה העיקרה שנקראת... אתה חי את המערכת, שם. אני לא רוצה לזרוק שמות. יש אנשים במדינת ישראל שמחזיקים אצלם תוכנה סודית שקוראים לה common sense. אין אותה ליוחנן דנינו, לא היה לו ולא נשאר לו על מה שאנחנו... פרופסור אלדד, מישהו מבחוץ מתאים? אני חושב שהמשטרה הזאת צריכה מישהו מבחוץ, אבל היא צריכה מישהו מבחוץ ישר, ומישהו מבחוץ חכם, וזה לא דבר כל כך נפוץ. אתה קונה גנרל מהצבא? אני קונה גנרל, אבל אני לא מעריץ גנרלים, ראיתי גנרלים אידיוטים וחלשי אופי. ראיתי אנשים שיודעים להסתער מול האויב, אבל לא מסוגלים לעמוד באומץ מול הממונים עליהם. ולכן זה שהוא היה גנרל והיה לו סכין בין השיניים, לא אומר שהוא יהיה אמיץ באזרחות וידע לעמוד בגבורה מול אנשים. דן מרידור יכול להיות מפכ"ל משטרה? אני יכול להגיד לך דבר אחד ממפכ"לים שאני ראיתי אישית, כי אני ישבתי עם כל המפכ"לים בעיסוקים שלי. אדם כמו הרצל שפיר היה אדם סופר דופר, כשמישהו בא אליו עם טבלאות וסליידים, הוא פשוט נתן בעיטה בכל הלוח. שנייה רגע, ברדוגו. הוא נתן לו לפרוץ את זה. אני שאלתי את השם של דן מרידור, כי
לא, כי לא כי אני, זה עלה לי תוך כדי מחשבה על הדברים שלך, כי מישהו שבא מחוץ, שבטח יש לו כושר ניהולי, אני לא יודע, אני לא יודע, תראה, חיים נחמן ביאליק אמר, כולם היו בניי, כולם היו על תנאי. דן מרידור היה פוליטיקאי, אני מדבר על אנשים ש... לא, בואו לא נהיה הזויים, רבותיי, בואו לא נהיה הזויים, מה היא מסכמת? אתה חושב שהמשטרה, בתור ארגון כזה מצומק וקטן שרוצה, כמו שאתה אמרת שדנינו לקח את האנשים ושם אותם לידו, הוא יודע למה הוא שם אותם לידו, הם ייתנו למישהו מבחוץ לבוא ולעשות סדר? זה לא שאלה שאלה שאול, הם לא קובעים, זה הכל השר הממונה קובע. והשר הממונה הוא לא יד ימינו של דנינו, השר הארנובי? במקרה שלנו יש לנו שר יוצא מן הכלל, הם מגבים אחד לשני. משטרה, אין דבר כזה מקום המדינה, אבל הוא מתנהג כמו ועד העובדים שלהם, נכון, המפקח שלהם. זה המבנה שיש כרגע, יכול להיות שיהיה שר נורמלי, כמו פרופסור בן עמי, כמו רוני מילו, שהם עם תוכנה שקוראים לשכל ישר. תודה רבה לך אדוני, לצערי אני חושש שהבטחנו לענות על השאלה הזאת של מה מסתתר שם, עוד לא ענינו על השאלה הזאת, אבל כדאי להמשיך לעקוב, כי משהו לא עקוב במשטרת ישראל. עכשיו פרסומות, ואחר כך נדבר קצת על ציונות, קצת אחרת, מיד.